אנשים נוספים נזכרו לשבח. בן קטין עשה 12 דד לכיור, שלא היו לו אלא שניים. ואף הוא עשה מוכנין הכיור, שלא היו מימיו נפסדים בלינה. בן קטין, הכהן, עשה לכיור 12 ברזים, שמכל היו לו רק שניים, כדי שכל הכהנים יוכלו בבת אחת לקדש ידיים ורגליים, בלי לחכות בתור. בנוסף, הוא הביא טכנולוגיה חדשה, מנוף שיוכל להרים את הכיור ולהצניעו בלילה בתוך בור מיוחד, כדי שהוא לא יישאר בחוץ, והמים שישארו פתוחים באוויר הפתוח ייפסלו בלינה, אלה יישמרו למחרת בבוקר בתוך מקום סגור. מונבז המלך היה עושה כל ידות הכלים של יום הכיפורים של זהב. מונבז, המלך חדיאב, סיפור מרתק שהוא ואימו התגיירו, הפך את כל הידות של הכלים של יום כיפורים לזהב. הלני אימו עשתה לברשת של זהב על פתחו של היכל, ואף היא עשתה טבלה של זהב שפרשת סוטה כתוב עליה. הלני, אימו של מונבז, הכינה לברשת יפיפייה, קישוט להיכל, שהייתה קולטת את האור הראשון של השמש בזריחה, שהייתה מאירה את כל המקדש, והיו רואים שהגיע העת לקרוא קריאת שמע. ואף היא הכינה את הטבלה של עץ שבו היו הכהנים מרתיקים ממנו את פרשת סוטה, הפכה את הטבלה הזאת גם כן להיות מזהב. ניקנור נעשו נשיאים לדלתותיו, שערים ניקנור שרק הם במקדש עשויים מנחושת, והיו מזכירים אותו לשבח.